אני לא אעריך, באמת כנס קשה ומרגש ומטלטל ומחזק גם, אז אני ממש אקצר. ואני רוצה לומר שאני מסכם את הכנס, אבל לא את המיזם של עיניים על עזה. הוא נמשך, ולמעשה כבר מחר יש לנו פגישה. אם אני לא טועה, טיטי קרמל ידבר על הורים נגד מעצרי ילדים. זאת הפגישה מחר, אז מוזמנים אליה. בזום הרגיל נפיץ תזכורת. ועיניים על עזה לא מפסיק, כיוון שהמציאות לא מאפשרת לנו להפסיק, וגם כי יש דרישה מהקהל. כן, אם תעלמו מהזה, אז אני מניח שנפסיק. בינתיים זה לא קרה. אני רוצה, ברשותכם, אמנם איילת כבר אמרה הרבה תודות, אבל בכל זאת יש עוד כמה שצריך להוסיף. ורד לוינזון וטל לנצהוט מבית ספר לאומנויות, תרבות ופרשנות סייעו בארגון הכנס. הפקולטה למדעי הרוח והדיקן פרופסור זוהר שגב, שכבר לא פה, אבל גם תמכו וגם סייעו עם הכיבוד לכנס. אלון ומחלקת הביטחון של האוניברסיטה, כולכם ראיתם, כשרוצים זה עובד, הנה, אפשר לעשות גם כנס כזה והשמיים לא נופלים וזהו, הנה, יש כאן מודל ומי עכשיו נלך איתו. ועוד תודה מיוחדת לפיסקיפריות, אני לא יודע אם הם עדיין כאן, מעומדים ביחד, כן, שגם התגייסו כדי, היו איומים, אתם יודעים, היו איומים של אם תרצו ושל שי גליק וכל מיני כאלה, אז הם למרבה השמחה לא נזקקנו להם, אבל הם היו פה. אז אלו התודות, סליחה, יסמינה דראושה וארין כנעני, שגם כן סייעו בלוגיסטיקה של הכנס, אז פה, כן. אוקיי? ואני בכל זאת ארשה לעצמי לתרום איזה סנט לרפלקסיה על עיניים על עזה, שזה פרויקט שאני גאה בו מאוד. כן, עברתי הבוקר על ההרצאות המוקלטות באתר האסתטי והפונקציונלי שאיילת הקימה, עם קצת עזרה אולי, אבל עדיין זו היא, כן, ואני התמלאתי גאווה, כן, זה קורפוס מרשים, מגוון, מיודע, רב קולי, חתרני, אמיץ, אינפורמטיבי. כן, אין לי ספק שזה אחד הדברים החשובים שאני עשיתי או אעשה בקריירה האקדמית שלי, ונדמה לי שגם ליאור ואיילת יסכימו איתי שזה יהיו שותפות לתחושה הזו. במבט קצת יותר מרוחק, כן, אני חושב שניתן לקבוע שסדרת ההרצאות עיניים על עזה ענתה על צורך ממשי שעלה מהשטח. היא מילה 4 פונקציות, ולמען האמת אני אוסיף פונקציה כי עדי הוסיפה עוד פונקציה שלא חשבתי עליה, אז 5 פונקציות. 5. ככה, במרחב תקשורתי ואקדמי מצומצם, משתיק, מעלים מידע, ההרצאות פתחו צוהר להבנה טובה יותר של מה שקורה, אפשרו לנו להגיע למסקנות, לגבש עמדה, גם אם הן היו מאוד מינימליסטיות וקצרות, בכל זאת זה היה חשוב בגיבוש העמדה, למשל לגבי הג'נוסייד והרעב, אני חושב שהיה לזה חשיבות גדולה. ההרצאות אפשרו שיח אלטרנטיבי, ביקורתי, שאינו מדחיק, אינו מסתתר, אינו מכחיש מציאות, שיח שמכיר באחריות של ישראל, של ממשלתה, של צבאה, של הציבור שלה, כן? שלנו, לפשעי מלחמה. ההרצאות עזרו ליצור קהילה, כן? היינו מין קבוצת תמיכה כזאת, כן? זה חשוב. הם אפשרו לבטא אמפתיה כלפי הפלסטינים, הזדהות ותמיכה, כן? הבאנו קולות מעזה, גם למרבה הצער, התרגום היה משובש לגמרי. לדעתי, מי שלא מבין ערבית התקשה להבין מה היא אומרת, אבל בכל זאת משהו עבר אולי. אבל בעיניים על עזה ראיינו כמה וכמה אנשים מעזה, או שעזבו את עזה, וזה היה חשוב. והדבר האחרון, למעשה גם הוא הוזכר, עיניים על עזה יש לו גם פונקציה של תיעוד לדורות הבאים. כן, זה, ליאור קרא לזה ארכיון של ההווה. ארכיון של ההווה.
כן, אז בקיצור, זה מילא את כל הפונקציות האלה וממשיך למלא אותן, וזו הסיבה לדעתי שגם יש לנו קהל צופות וצופים נאמן שממשיכות להיכנס למפגשים בצהריים, וזה חשוב ואנחנו גאים בזה. אבל אני חושב שיש כאן משהו מעבר לפונקציות האלה, וסליחה על הדיבור בשפה הפונקציונליסטית הזו. ואני חושב שאין מנוס, וכאן אני חייב להיות דרמטי ולהצטרף לדברים שגם נאמרו כאן במושב הקודם, כן, אין מנוס מלקבוע שאנחנו כרגע בדקה ה-90, מעבר לה, כן, אנחנו בסוף זמן פציעות, סליחה על מונחי הכדורגל, כן, אנחנו ברגע האמת, רגע של להיות או לחדול, לא פחות מכך, עבור מי שמאמינים בזכות לחיים ובעתיד בר קיימא בארץ הזו. זה רגע של להיות או לחדול עבור מי שמאמינים ששני העמים שחיים כאן, בין הים לנהר, זכאים להתקיים בכבוד, בחופש, בשוויון, ללא עליונות של אחד העמים, כן? זה ברור שצריך לתקן את זה, את המצב הקיים. זה רגע האמת שלנו עכשיו, ולא ניתן להגזים בחשיבותו. זה להיות או לחדול, זה מאבק קיומי. והמאבק הזה הוא רב מוקדי ורב פנים ורב היבטים, ואנשים שונים לוקחים בו חלק באופנים שונים. יש מי שיוצא לנוכחות מגינה בשטחים הכבושים, יש מי שלוחמים לשלום במשותף כתף אל כתף ומקיימים טקסי זיכרון אלטרנטיביים, יש עיתונאים, כן, איפה אמירה? שמעבירים את כן, לא מוותרים לנו, אמירה וגדעון לוי ואחרים, ואורלי נוי, כן? שנכיר בפשעים שאנחנו מבצעים ובזוועות הכיבוש, וכן, יש מי שמתגייסים לתמוך ולהביע הזדהות עם הפלסטינים אזרחי ישראל שנאבקים למגר את האלימות שלוחת הרוסים שהתפתחה בהם. ואני מזכיר כאן שמחר יש אירוע בסכנין של צעדת מחאה לתחנת המשטרה, וחשוב שנהיה שם. זה פשוט, זה חיוני שנגיע לשם. ויש מי שעותרים לבתי משפט ומנסים לפעול בחזית הזאת למען זכויות אדם, יש מי שתורמים לנזקקים בעזה, ויש גם אנשי אקדמיה, כן, שמרימים דגל שחור אל מול מלחמה נפשעת, ושיוזמים הרצאות ומפגשים אקדמיים, כמו למשל עיניים על עזה, או הסמסטר שלא היה, כן, שזה היה איזה פרויקט של הדגלים השחורים. בקיצור, אני חושב שהמיזם הזה והכנס הזה הם מרכיב אחד מיני רבים מהמאבק הקיומי שלנו על עתיד אפשרי במרחב הזה שבין הים לנהר. כך צריך לראות את היוזמה הזו, ומהסיבה הזו, כן, אני חושב שאסור לנו להרפות, זה בנפשנו. כמובן, יש הרבה תסכולים במאבק הזה והרבה כישלונות, וצריך להודות על האמת, העתיד נראה כרגע די קודר. אבל, וזה אבל חשוב, אפילו אם ניכשל בסוף, אז לפחות עשינו משהו. לא שקענו לאבדון ולהתבהמות ולפשיזם באפס מעש ובאין כל. יתרה מזאת, בזכות המאבק הזה יש לנו את הזכות, כן, בזכות יש לנו זכות, לפגוש שותפים לדרך, לשאוב כוח ותקווה, להכיר אנשים אמיצים, חדורי אמונה, יוזמים, נדיבים. כל זה כדי לומר תודה לכם שאתם כאן, מי ייתן ונראה ימים יפים יותר.